משרד הביטחון מוקיר ומעריך את פועלך במסגרת שירותך במערכת הביטחון. עם קבלת אישור קצין התגמולים להכרה בנכותך, תיקך מועבר לוועדות הרפואיות לצורך קביעת דרגת נכות. תפקיד הוועדה הרפואית הוא להתאים בין מצב רפואי לבין סעיפי ליקוי רפואיים הרשומים בספר הפגימות, שלצידן קבע החוק את דרגות הנכות. זכור להביא איתך תעודה מזהה וכל חומר רפואי נוסף שתרצה להציג בפני הוועדה. בחדר הוועדה תפגוש את חברי הוועדה, רופאים בעלי מומחיות רלוונטית לנושא, כמו גם את מזכיר הוועדה המתעד את הליך הוועדה בפרוטוקול. הליך הוועדה הרפואית. בחלק הראשון תוכל להציג את כל טיעוניך בהרחבה וכל מסמך רפואי נוסף שתרצה למסור לחברי הוועדה. מומלץ לרכז מראש את עיקרי הנושאים שתרצה להציג בפני הוועדה. בסיום חלק זה תידרש לקרוא ולאשר בחתימתך את רישום דבריך. ותקבל לידך עותק מהצהרותיך לפרוטוקול הוועדה. בחלק השני, הוועדה תבצע בדיקה רפואית או נפשית לפי הצורך. על פי חוק זכויות החולה, כל נבדק זכאי לנוכחות מלווה בזמן הבדיקה. לעתים, הבדיקה כרוכה בהסרת פרטי לבוש. במידה ואתה מתקשה לעשות זאת בכוחות עצמך, הווה עמך מלווה. לאחר הבדיקה, יתקיים דיון של חברי הוועדה לצורך מתן החלטה, ללא נוכחותך. החלטת הוועדה תתקבל על סמך שיקולים רפואיים מקצועיים ובלתי תלויים שיתועדו בפרוטוקול הוועדה וירשמו בטבלת סעיפי המבחן שכוללת את כל הפגימות שנדונו ואת אחוזי הנכות שלצידן. בצדך מחדר הוועדה תתבקש למלא משוב אנונימי. באמצעותו תוכל להביע את צביעות רצונך על תהליך הוועדה. דעתך חשובה לנו. בסיום תהליכי הוועדה ישלח אליך מסרון המודיע כי התיק מועבר לקצין התגמולים לצורך הוצאת החלטה. קצין התגמולים ישלח אליך את תוצאות החלטת הוועדה הרפואית בדואר ישראל. אם אינך שלם עם החלטות הוועדה הרפואית המחוזית, תוכל לבקש להיבדק שנית על ידי ועדה עליונה במסגרת תקופת הזמן הנקובה בחוק ובתקנות. על החלטת ועדה עליונה ניתן לערער בפני בית המשפט המחוזי בנקודה משפטית בלבד במסגרת תקופת הזמן הנקובה בחוק. היחידה לוועדות רפואיות, תמיד כאן, לשירותך.